ילדים, אתם באים לאכול? בואו תראו מה בישלתי. חם לי, יואו. אז שלום לכם צופים שלנו. היום אנחנו בתוכנית של מאסטר שף. אני אבשל לכם היום את האוכל הכי טעים בעולם. בישלתי לכם היום מרק עוף מדהים עם כוסברה ועם פטרוזיליה ומואה. זה טעים, חיים שלי המרק הזה. כדי להכין את המרק עוף, כל מה שתצטרכו זה בצל, אוכל אדמה ובננות בשביל הטעם המתוק. ימי! אוי, הדרך שבה התפוחי אדמה מלטפים בנשיקות עדינות את העגבניה פשוט אומרת לאייל שני שהוא אפס. אתה מאחוריי, לוזר. יואו, הולך להיות כזה קול. בוא נלך לאספת הורים ונעשה שם בלגנים. יואו, ריספקט. אני מקפיצה, את רק מסתכלת. טו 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 היי, טו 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 היי. הו, הולך להיות מגניב, יואו. מומי, אאוט. תקשיבי, את לא מבינה מה אני הולכת לספר לך. את מתה, מתה במקום, מתה. אמא של שיר, הילדה הקטנה מכיתה א', בוגדת בבעלה. תנחשי עם מי את נופלת. את עכשיו בטלפון מתעלפת לי. בוגדת עם המנהל בית ספר. לא, מתוקה שלי, זה לא הכל. חן, הבת של אריאל, תנחשי מה היא עושה. מאשנת פרחים. כן, אני יודעת, אני יודעת. אני לא הרשיתי לבן שלי לעשן פרחים ככה בגיל כזה צעיר. חינוך רע, מה אני אגיד לך? דנה ודן מתחתנים. המורה למתמטיקה בהיריון. נתי נשקת נורית בפומבי. דודו זכה בלוטו. ואז היא תקנות באספת הורים. אמא, אפשר 50 שקל? רגע. אבל זה רק 5. זה מה יש. להתראות. קש קש. בנות, תנחשו מה עשיתי. קניות. עד השעה 9 לא מביאים אף אחד הביתה. אני מרשה לך ולחבר שלך רק להחזיק ידיים. מעבר לזה כלום, לא מצמוצים, לא נישוקים, לא כלום. אתמול הייתי אצל רן, וכאילו, את לא מבינה, התחלנו להתכונן למבחן באנגלית, ואז אנחנו פותחים את המחשב, ומה אנחנו מגלים? יש לי בגרות בהיסטוריה מחר, למה? תפסיק לבכות. הפייסבוק של מיכל, בוא נבקש ממנה בקשת חברות. נרשום משהו על התמונה הזאת. אוהבת אותך, מאוד מתוקה שלי.